זהו האנבוקסינג של ה-iExtremer. זהו כנראה המזמדיה האחרון שהולך להיות מוכרז במהלך שנת 2010. דגם זהו הרביעי של חברת Xtremer. הראשון היה Xtremer הרגיל, השני היה ה-Xtremer Sidewinder, אחר כך היה לנו ה-Xtremer Pro, וזה ה-iExtremer. יש לנו כאן דוקומנטציה. יש כאן רצועות דבק, ואז אפשר להדביק את זה, לא יודע, לשולחן, זה לפנבויס רציניים. אנטנה 802.11n היא זהה לאנטנות הקודמות שהיו בדגמים הקודמים. יש פה Xtremer תמיד היו נודעים בזה שהם מביאים הרבה אקססוריז. יש לנו שלט חדש, סוף סוף, לא השלט הקטן וקצת לא נוח לשימוש ותפעול כמו שהיה בדגמים הקודמים. נראה גם שהוא עם תאורה אחורית למקשים, שזה טוב לחושך. כנראה הם קוראים את הפורומים שלנו. כבל HDMI. זה איזה שהם תופסנים. נגלה בהמשך למה זה. כבל חשמל שיתאים לנו לארץ. מספק כוח חיצוני. כבל USB, לחבר אותו למחשב, ה-iExtremer ולהתאים בפני תכנים. כבל וידאו, קומפוזיט עם אודיו, סטריאו. זה עוד פלסטיק כזה בשביל לשים את האייפון. זה יפה. זה נפתח עוד מעט, זה קוראים לזה אייסקיוב. בואו נדלג. נראה כל הרעש. מכשיר יחסית גדול לעומת הדגמים הקודמים. זה זז. אז פה אנחנו יכולים להתקין את האייפד שלנו. ואני מניח שהפלסטיק הקודם יכול להיות מורכב כאן. משהו כזה. איך שזה אמור להיות מוכנס. זה לא הולך בכוח ויותר כוח. ככה זה עם מוצרים של Xtremer, כמו שראינו בדגם הראשון. זהו. עם התושבת הזאת זה מתאים לאייפון, בלי התושבת זה מתאים לאייפד. ואלה, אני מניח שזה משהו כזה. לא יודע, זה פעם ראשונה שאני פותח את המוצר, אל תשאלו אותי. זה נחמד, המגירה זה אם לא צריך, ואתם רוצים את זה סתם בתור מזמגר רגיל, שים את זה, אין אבק. כאן גם נמצא את זה, כפתור הפעלה. יש לנו גם ניט אינפרארד בפנים. רגליות יפות. אתם רואים? כמו רסיבר. זה נגלה וידאו, בלורי. זה יפה. הצדדים שלנו חפים. הנה פה יש לנו משהו. כאן אפשר להכניס קולן קשיח. גם נדמה שטולס. פשוט מכניסים אותו. ככה זה נראה לפחות. אוקיי. חיבורים. חיבור HDMI, USB, חיבור קומפוננט, יציאה אופטית, דיגיטלית וקוקסיאלית. עוד משהו מעניין. זהו. מה שיפה ב-iExtremer זה שהוא, שימו לב, הוא מגיע עם קירור אקטיבי, אבל נדמה שהחברה יודעת שאף פעם הצרכנים לא מרוצים.
לכן היא סיפקה את ה-Ice Cube. זה בעצם תושבת אלומיניום כזאת גדולה, שאנחנו יכולים להתקין בתוך ה-Ice Streamer, במקום הפלטה הזאת עם המעבר, ואז יהיה לנו קירור פסיבי ושקט. אם זה אפקטיבי או לא, נגלה אחר כך בהמשך, אבל אני רואה מה יש לנו פה. ככה זה נראה. סך הכל צלעות קירור בצורת מלכון כאלה. אתם רואים? יש לנו הוראות הפעלה. היה פה ברגים. ברגים צריך. בואו נראה את זה. בואו נפרק. אז המדיה הזה צריך לקנות אותו רק מי שרוצה לחבר מאוד את האייפון שלו, או את האייפד, או כל מכשיר אחר, תוצרת אפל. זה גם מהווה כמובן תחנת הטענה. מגיע, אם אני לא טועה, עם קושחה דומה לשאר המוצרים. אז הביצועים אמורים להיות זהים. איך מוציאים את זה? פעם ראשונה שאני עושה את זה, אז תסלחו לי. יש פה איזה קונץ. טוב, בוא נקרא את ההוראות. בדרך כלל לא עושים דברים כאלה בווידאו של אנבוקסינג, אבל זה וידאו אנבוקסינג אמיתי. לא פתחתי את המוצר מעולם. שלא מעניין אותו, מוזמן להריץ. יש פה איזשהו משהו שצריכים להוציא. כמו שאנחנו יודעים, מה שלא הולך בכוח, ויותר כוח. הנה המעבר שלנו. ככה הוצאנו, ככה זה נראה. אז פשוט לוקחים את זה. הנה המעבד, שימו לב. יש כאן מבוקה. מודים את זה. שמים את זה ככה. יושב בול. מחזירים את ארבעת הברגים. ויש לנו את ה-Ice Streamer עם קירור פסיבי ושקט. אז אי אפשר להתלונן שהוא עושה רעש, אבל יהיה מעניין לגלות אם הוא מספיק טוב בפיזור החום עבור הכונן הקשיח הפנימי, במידה ויותקן כזה. מעבר לכך, מה אני יכול להגיד על המזמדיה? הוא מגיע עם אותו מעבד כמו הדגמים הקודמים. אין פה חידוש. זה מעבד שנמצא כבר בדי תום חייו. אגב, כמה זה נראה מותקן, דווקא אסתטי ויפה. בכל מקרה, המעבד נמצא בתום חייו. החיבורים שלנו זה חיבור USB. אגב, יש פה רק USB אחד. זהו. כי השאר בטח נוצלו לטובת תחנת הגנה. לפה הלך השני. זה USB 2.0, אנחנו כבר שומעים על המזורי מדיה שיוצאים עם 3.0, וזה עדיין 2.0. חיבור האינטרנט עדיין 10.100. ואנחנו לפני שנת 2011. יהיה זמן לקצת חידושים, מעבר לתחנת הגנה באייפון. אבל בסדר. נראה מעניין. זהו, תודה שהייתם איתי. זוהי תוספת לוידאו הקודם, רק בשביל שאני לא אצא פרש, רציתי להראות לכם שהדבר הזה שהוצאנו מהצד, אתם זוכרים, מפה,
מה שהפריע לנו בשביל להוציא את הכדור, בסך הכל מקום, זה מין נגירה כזאת, אפשר להוציא את זה עוד פעם, מוציאים את זה, ואז שמים את זה כאן, ראיתם? ואז האייפד שלכם נשען על זה. והמקלות סינים האלה שראינו מוקדם יותר, חוברים את זה לכונן הקשיח בצד, ואז נשים את זה פה למגירה. זהו.